שלום לכולן וברוכות הבאות. היום אני רוצה לדבר על המונח של עקרות. עד לפני כמה שנים, המונח הרפואי שהשתמשו בו לנשים שהיה להם בעיות פוריות, הוא היה במונח של עקרות. זה אומנם הבדל טרמינולוגי, מה שאני הולכת לדבר עליו, אבל אני חושבת שהוא גם הבדל מאוד מהותי ועקרוני. כשאנחנו מדברים על עקרות, על עקר או עקרה, זה בעצם בן אדם שאין לו סיכוי, אין לו יכולת להביא ילדים לעולם. פעם, כשמי שהיה לה בעיות פריון וקראו לה עקרה, אני חושבת שזה מונח מאוד קשה, מאוד חסר תקווה. מונח שמדגיש את החוסר יכולת, ואת זה שלעולם לא תוכלי כנראה להביא ילדים. השינוי במונחים שהביא לניסוח של בעיות פוריות במקום עקרות, אני חושבת שהוא חשוב מאוד, מאוד. כי אנחנו לא אומרים אין כאן פוריות, אין כאן יכולת להביא ילדים לעולם. אנחנו אומרים יש כאן פוריות, יש כאן בעיות. אנחנו צריכים לפתור אותם, אנחנו צריכים לראות איך להתגבר עליהם, אנחנו צריכים לראות איך לשנות כאן מאזנים הורמונליים, איכויות, זרע, ביציות וכו'. אבל תהיה כאן יכולת להרות ולהביא ילד. והמינוח הזה הוא משהו שהוא הרבה יותר עדין, הוא הרבה יותר רגיש, והוא הרבה יותר נותן תקווה, ובאמת הרבה יותר אמיתי לנשים שנתקלות בבעיות פוריות כאלה ואחרות. אז אני חושבת באמת שכשאנחנו משתמשים במונחים האלה, כשאנחנו מדברים על בעיית פוריות, תמיד אנחנו צריכים לצאת מהמקום הזה של יש בעיה. אני נמצאת עכשיו בתקופה של אתגר, אבל אני אצלח אותה, אני אעבור אותה, ובעזרת השם אני אכנס עוד להיריון ויביא את התינוק שלי לעולם. לסיום, כל מי שמעוניינת לפנות, לשאול שאלות, להתייעץ, מוזמנת בכל דרך שנוכל, המייל, פייסבוק, טלפון וכל צורה אחרת. אני אשתדל לעזור ולענות לכל מי שתפנה אליי. בהצלחה לכולן, יום